בוקר טוב לכולם. אנחנו היום פותחים את הכנס שהוא בעצם הוועדה למדיניות האקלים בישראל, שתעסוק בבחינת מדיניות אקלים בישראל המבוססת על יעדים חברתיים וכלכליים. הייחודיות בכנס הזה, אני בתור המנהל המקצועי של בית ספר פורטר, הכנס הזה הוא הראשון שיש לנו עם העמותה לצדק סביבתי. והנושא של קשר בין בית הספר לארגונים סביבתיים, או בכלל לקהילה ולמגזר השלישי, מאוד חשוב. וכמה מילים על בית הספר, אז חלקכם מכירים אותו, אבל כמה מילים להבין את החשיבות של כנסים מעין אלו. בית הספר עובד עם, הן עם התעשייה, עם מרכזי מחקר, אבל גם הארגונים הסביבתיים הם חלק מהמארג של פעילות בית הספר. יש לנו תוכנית מתמחים שכל שנה בין 15 ל-20 סטודנטים בתואר שני מחויבים לעבוד בקהילה במסגרת ארגונים סביבתיים וגם ברשויות מקומיות, אבל הדגש הוא על ארגונים סביבתיים. גם בתוכנית הבינלאומית שלנו, סטודנטים מחול מחויבים לעשות פעילות במסגרת הארגונים הסביבתיים, ולהליך הזה יש משמעות מאוד חשובה לגבי הסוג הסטודנטים שלומדים במסגרת בית הספר. עכשיו, הוועידה היא פרי מאמץ משותף, כמו שאמרתי, בין בית ספר פורטר ועמותה לצדק סביבתי, ולמעשה היא הייתה אמורה להתקיים לפני כשנה לציון מלאות 3 שנים להחלטת הממשלה לאימוץ התוכנית הלאומית להפחתת גזי חממה. הממשלה החדשה, לצערנו, זה לא מכבר חגה שנה, והחליטה במאי 2013 לדחות מימוש ההחלטה ב3 שנים, ויש לזה אספקטים מרובים. והוועדה תידון במשמעות של התחייה הזו, תבחן מה נעשה עד כה ותשמע על הנעשה מדינות אחרות, ואין ספק שזה מועד מצוין בעיקר לנוכח הפרסום האחרון והמקיף של צוות המומחים מטעם האום בנושא האקלים, שצופה שבעתיד שוני האקלים יגרמו להשלכות קשות על העולם כולו וילכו ויחמירו עם השנים. ואז השאלה, איפה אנחנו בכל ההליך הזה? עמותה לצדק סביבתי הוקמה ב-2009, היא לא ספק המתאימה להוביל את הוועידה העוסקת במדיניות האקלים בישראל, וכארגון שמה לו למטרה לחבר בין חברה וסביבה. פועלת העמותה ללא עת לקדם ולהחדיר ערכי הדמוקרטיה, שוויון וצדק סביבתי בתוכניות הפיתוח והחלטות במדינת ישראל. זה המקום לברך את דוקטור אנג'ליקה טיים, שהיא לא איתנו, אבל יש לנו נציגה שתעלה אחר כך, תמר אלמוג, וקרן רוזה לוקסנבורג, היא בעצם שאפשרה ותמכה לקיום הכנס הוועידה הזו, והיא עושה רבות כמובן לקדם את הערכים של דמוקרטיה וצדק. אני בעצם רוצה להתחיל כרגע עם שורת הברכות, אז אני רוצה להזמין בבקשה את פרופסור יואב אניס, סגן הנשיא למחקר ופיתוח של אוניברסיטת תל אביב, שתומך כמובן בבית הספר לכל אורך הדרך, ונשמח לשמוע את ברכותיך. זה כבוד בשבילי לפתוח את הכנס הזה. אני חושב שכל פעילות בית הספר והפעילות של הסביבה, שהם גם מובילים היום, נושאים מובילים בעולם בכלל, והחשיבותם הולכת ועולה, ולכן חשוב שאוניברסיטת תל אביב לא תישאר מאחור בנושאים האלה ותפתח אותם בהתאם גם כן. אז קודם כל ברכות הן למארגנים, לבית הספר ללימודי הסביבה על שם פורטר, לאגודה לצדק סביבתי, על ארגון הכנס הזה כאן. מדיניות אקלים, אז אתם יודעים על זה יותר ממני, אני יודע שכשאומרים לי מה לא בסדר במזג האוויר, אז אני אומר לפחות זה אחד הדברים שאי אפשר להאשים אותי בו, ואני לא יכול לעשות הרבה לגביו, אבל לגבי מדיניות בהקשר לאקלים, אז יש מה לעשות, כי המדיניות היא זו שקובעת במידה רבה מה יקרה מבחינת זיהום סביבתי,
שזה כולל גם את גזי הסביבה, גם את כל נושא המחזור, גם את הנושא של טיפול בפסולת מסוגים שונים, שבסופו של דבר, על פי המדיניות הציבורית, זה מה שקובע בסוף עד כמה הנושאים האלה מטופלים כהלכה. אם נשווה לדוגמה את הטיפול בפסולת מחזור בגרמניה או בארצות הברית, עם זאת בישראל, אז בישראל לקח עוד כמה שנים טובות עד שהתחילו להפריד פסולת של פלסטיק לחוד ודברים אורגניים לחוד, ניירות לחוד וכולי, ועדיין גם היום זה לא מטופל בארץ באותה רמה שזה מטופל בארצות אחרות, והמודעות הזאת באזורים שונים, כי זה תלוי גם במצב הכלכלי, היא בהחלט חשובה, ואני בטוח שמדיניות הממשלה חשובה בנושא, אבל מדיניות הממשלה נקבעת במידה רבה גם על פי האינפוט שהם מקבלים מלמטה, ובנושא הזה הוועידה הזאת, הכנס הזה, הם חשובים ביותר. אז ברכות ואיחולים להצלחה בכנס ובהמשך מעשיכם בעתיד. קרן רוזה לוקסמבורג היא אחת מקבוצה של קרנות פוליטיות שממומנות על ידי ממשלת גרמניה, ולכל אחת מהן יש זיקה לאחת המפלגות שמיוצגות בבונדסטאג הגרמני. חשוב להדגיש שמדובר בזיקה, קרנות הן לא קרנות של המפלגות, הן קרנות עצמאיות, והמימון הוא כאמור מימון ממשלתי. קרן רוזה לוקסמבורג נוסדה לפני קצת למעלה מ-20 שנה, והזיקה שלה היא למפלגת השמאל הגרמנית. הקרן מממנת פרויקטים בישראל מאז 2002, והנציגות בישראל נפתחה ב-2009. פחות או יותר במקביל נפתחה נציגות ברמאללה, ולקרן יש נציגויות, משרדים, במקומות שונים ברחבי העולם. לגבי הפעילות שלנו בישראל, אני אגיד רק בקצרה שאפשר לחלק אותה לשני ערוצי פעילות. ערוץ אחד זה שאנחנו משתדלים להיות איזשהו גשר בין קהלים מעוניינים בישראל, בגרמניה ובאירופה בכלל, להביא קולות מגרמניה ואירופה לכאן, ולהציג בפני קהלים בגרמניה ובאירופה בכלל תמונה יותר מורכבת, ביקורתית לפעמים, של המציאות בישראל. אני מזמינה אתכם לאתר שלנו, שם יש פרטים על הארגונים ועל הפרויקטים שאנחנו תומכים בהם, על פעילויות שלנו, על פרסומים שלנו וכן הלאה. אז אני לא אכביר מילים עכשיו. במסגרת התמיכה שלנו בארגוני חברה אזרחית, אנחנו תומכים מאז נובמבר 2011 בפרויקט צדק אקלימי, שהוא פרויקט של מחקר ומדיניות שמובילה אגודה צדק סביבתי בישראל, והכנס הזה הוא חלק מהפרויקט הזה. אני רוצה להגיד שבעיניי הפרויקט הזה בכלל והכנס הזה בפרט עושה שני חיבורים שהם מאוד מאוד חשובים. החיבור הראשון הוא בין הבנה סביבתית, מודעות ואחריות חברתית ואיזושהי ראייה כלכלית מפוקחת. אני חושבת שבשביל שמדיניות אקלים תהיה ישימה ובת קיימה, טוב לה להישען על שלושת היסודות האלה ולראות את קשרי הגומלין ביניהם, שזה מה שאני חושבת שהכנס הזה מנסה לעשות והפרויקט בכלל. החיבור השני שהוא חשוב בעיניי זה שהכנס מזמן, מפגיש בעלי עניין ממקומות שונים, זאת אומרת גם אנשים שקשורים לעיצוב מדיניות ולקבלת החלטות, ליישום של החלטות, גם חוקרים, גם מומחים, גם אנשים מארגונים, ואני חושבת שלמפגש הזה יש פוטנציאל להיות מאוד פורה. אני מאמינה שראייה אינטגרטיבית כזאת שמחברת את הסביבתי, החברתי והכלכלי, וזה שילוב ידיים ושיתוף פעולה ותיאום של כל בעלי העניין, תורמים תרומה חיונית ליכולת שלנו להתמודד עם האתגרים שהמציאות מציבה בעינינו, בפנינו בעניינים האלה. אני רוצה כמה ברכות ותודות, קודם כל למארגני הכנס, האגודה לצדק סביבתי בישראל ובית הספר ללימודי הסביבה על שם פורטר באוניברסיטת תל אביב. אני רוצה להודות לצוות המחקר, לכל צוות המחקר, שעל המון השקעה ומסירות ויסודיות, שכאמור אני מלווה אותם כבר כמה זמן ורואה את הדברים האלה. אני רוצה להודות תודה אישית מיוחדת לקרמית לובנוב, מנהלת שותפה באגודה,
גם על אורך הרוח והמקצועיות בהיבטים הביורוקרטיים של הקשר איתנו, ואנחנו לא בלתי תובעניים בעניין הזה, וגם על אופנים רבים שבהם היא הופכת את הקשר בינינו למשהו שהוא לא רק אנחנו תורמים את התרומה הכספית והארגון עושה את העבודה, אלא משהו שמרגיש כמו שותפות. ואני מאוד מעריכה את זה, אז תודה רבה. אני רוצה להודות לכל מי שעשו ועושים בהפקה של הכנס הזה, לדוברות ולדוברים שנאותו להשתתף ולכם שבאתם. אני מאחלת לכולנו כנס מעשיר ומדרבן לפעולה. אנחנו מתמודדים עם הרלוונטיות של הנושא. כאשר אומרים שינוי האקלים, אנשים אומרים, טוב, קודם תביאו שלום למזרח התיכון, אחר כך נטפל בבעיות הדיור והאבטלה, ואז אולי נדבר, כשנהיה כמו גרמניה או הולנד, אז נתחיל לדבר על שינוי האקלים. וזאת כמובן טעות קשה. השר שלנו, אמיר פרץ, כשנכנס לתפקיד, וכולם מכירים את הרקורד שלו בתחום החברתי, אמר צדק חברתי וצדק סביבתי חד הם. ובשני ההיבטים של שינוי האקלים, שני ההיבטים שאנחנו עוסקים בהם, ההסתגלות או הטיפול באדפטיישן בשינוי האקלים, והצורך להפחית את פליטת גזי החממה, בשני ההיבטים האלה, הנושא החברתי, ואני שמח שהיום העמותה לצדק סביבתי כאן, הנושא החברתי הוא נושא משמעותי. אני אתחיל בנושא שאני מבין שאתם פחות תעסקו בו היום, בנושא האדפטציה. אנחנו הקמנו מרכז מחקר שמרוכז על ידי אוניברסיטת חיפה, שיעסוק בהיבטים השונים של היערכות לשינוי האקלים. רק לפני מספר ימים התפרסם דוח של ארגון של האום, ה-IPCC, בנושא ההשלכות הקשות שיהיו לשינוי האקלים בעולם. ואנשים מתחילים לראות את מה שאל גור, שאגב השר פגש אותו יחד איתי בארצות הברית לפני מספר חודשים, מה שאל גור אמר בצורה כל כך דרמטית ויפה, אנשים מתחילים לראות שזה קורה. האסונות הטבע, המקרה קיצון של הטבע, מסבירים לכולם שצריך להיערך. מטבע הדברים, הקהילות העשירות יותר, המדינות העשירות יותר נערכות, יודעות להיערך, יש להם משאבים להיערך. וגם בארץ, אני מניח שהערים העשירות יותר, החזקות יותר, יש להם את המשאבים, יש להם את אפילו את האנשים בתוך העירייה שעוסקים בקיימות ובסביבה, והם יכולים לחשוב על זה. לעומת זה, המקומות החלשים יותר, והיום אנחנו נהיה בביקור עבודה בג'יסר א-זרקא. ג'יסר א-זרקא יושבת על חוף הים. עכשיו, אני מניח, אני מנחש, שההיערכות, ללא מעורבות ממשלתית, ההיערכות של ג'יסר א-זרקא תהיה שונה מההיערכות של השכנה של הקיסריה, שיושבים על אותו חוף ים. לכן ההיבט החברתי הוא מאוד חשוב בנקודה הזאת, בנושא הזה של הסתגלות לשינוי האקלים. אבל גם בנושא המיטיגיישן, ההפחתה של השפעת גזי החממה, הסתבר שזה לא נושא ליפה נפש, זה לא נושא שמדבר על כך שאנחנו כישראל נתרום להפחתת פליטת גזי החממה לטובת קיום העולם, לטובת המשך קיום העולם בצורה סדירה. הסתבר שיש לזה מימד מאוד מאוד חזק של צדק חברתי. כי הסתבר שכאשר התחילה תוכנית ממשלתית, שאני חוזר וטוען המיתוג שלה היה לא מוצלח, שהתוכנית הממשלתית להפחתת פליטות גזי החממה, הסתבר שזו תוכנית להתייעלות אנרגטית, זו תוכנית שהיא כאשר ביצעו אותה וכאשר נתנו מענקים, ביחד עם משרד הכלכלה, נתנו מענקים למפעלים ובעיקר לרשויות, ובעיקר לרשויות חלשות, זה הביא לחיסכון של 25-30% בהוצאות שלהם על חשמל, בעיקר בתאורת רחובות. זאת אומרת שעירייה כמו ירוחם ראתה פתאום בתקציב השנתי של החיסכון של 300, 400, חצי מיליון שקל, עירייה קטנה, אותו דבר במעלות. זאת אומרת שהפעולה הזאת שהתחילה מרעיון אוניברסלי של הפחתת גזי חממה, של אנחנו חלק מה-OECD, אנחנו חלק מהעולם המערבי שעוסק בנושאים האלה, ושהיא נתקל בקצת ציניות, ועובדה שהתוכנית הזאת של האוצר בוטלה, קוצצה בשנת 2013, התוכנית הזאת הביאה גם להתייעלות, הביאה קודם כל להתייעלות אנרגטית, ששיפרה את המצב של הרשויות החלשות, ובעצם יצרה בצורה הכי בולטת צדק סביבתי, שהוא זהה לצדק חברתי. ולכן, למרות שהאוצר סגר את התוכנית הזאת,
השר פרץ החליט להחיות אותה, וכרגע אנחנו מדברים על שני אפיקים. אפיק אחד זה כסף שאנחנו גירדנו מתוך המשרד של מספר מיליונים, כדי להכניס עוד כמה עשרות רשויות לתוכנית של התייעלות אנרגטית, באמצעות מענק קטן שיחסה חלק מההשקעה הראשונית בהתייעלות אנרגטית, כאשר גם ללא המענק, ההשקעה בהתייעלות אנרגטית, בהחלפת פנסים, בהחלפת תאורה, היא כדאית מאוד, היא נותנת תשואה של 20-25% לשנה, שזה כמעט ולא קיים בהשקעות של גופים כלכליים במשק. והדבר השני, חברת החשמל ביקשה מהמשרד להגנת הסביבה דחייה של שנה בפרויקט הסולקנים הגדול בחדרה ובאשקלון. אחרי הרבה התלבטויות, השר פרץ הסכים לתת להם את הדחייה, שהסיבה העיקרית הייתה החשש שלא משנה מה קרה בעבר בפרויקט הזה, שנמשך אגב כבר 17 שנה מאז ההחלטה, אם היינו קופים עליהם לעשות את הסולקנים לפי הלוח זמנים המקורי, הייתה סכנה שהקיץ ישראל תעמוד ללא רזרבה בייצור החשמל, וכל תקלה קטנה תביא להשבתת המערכת, להשבתת חלק מהמערכת. לכן, השר פרץ הסכים לתת לחברת חשמל את האורכה של שנה, אבל בתמורה, החברה נותנת לנו פיצוי סביבתי, לא נותנת לנו, נותנת לרשויות שסביב חדרה וסביב אשקלון, פיצוי סביבתי בסך 37 מיליון שקל. הפיצוי הסביבתי הזה הולך לתוכנית התייעלות אנרגטית שתמונף על ידי הרשויות בהיקפים של פי שתיים, ואולי קצת יותר, של כ-74 מיליון שקל. אלה שתי פעולות שאנחנו בכוחנו הדל במשרד להגנת הסביבה עשינו בתקופה האחרונה, על מנת להחדיר את הנושא ההתייעלות האנרגטית, כאשר התקווה שלי היא שבתוך זמן מאוד קצר הרשויות החזקות גם הן יבינו שללא שום תמיכה ממשלתית, הנושא של התייעלות אנרגטית הוא נושא כדאי מבחינה כלכלית לתקציב של הרשויות. וזה בלי לדבר על מה שאתם תעסקו בו היום, התועלת הסביבתית הגדולה בהפחתת צריכת החשמל, שאולי בסוף הדרך תביא לאיתור הצורך בהקמת תחנות כוח נוספות. לגבי ההערה של דוקטור אריה נשר, אנחנו בשני כיוונים מתכוונים להדק את הקשר הטוב שקיים גם היום עם האקדמיה. הנושא הראשון הוא מרכז מחקר לחומרים שהמדענית הראשית שלנו מובילה, ואנחנו מקצים לזה מקרן הניקיון 40 מיליון שקל, כאשר קונסורציום של מוסדות מחקר צריך להביא עוד 20 לתקופה של 5 שנים. אנחנו מאמינים שזה יכול לתת תנופה גדולה לכל מה שקשור למחקר החומרים בהקשר של אורך חיי המוצר והמחזור. והדבר השני הוא שאנחנו מתכוונים לצאת בשנה הבאה, השר מתכוון לצאת בתוכנית מלגות לסטודנטים להגנת לאיכות הסביבה, כאשר אצלכם אני יודע יש כ-500 בתל אביב וגם באוניברסיטאות אחרות. אנחנו נציע מלגות לסטודנטים תמורת מספר שעות בשבוע עבודה בתחומי איכות הסביבה. אפשר לספור את עידן המאבק על עתיד האקלים של כדור הארץ ועל עתיד הדורות הבאים מיוני 1988 עם ההופעה של ג'ים הנסון בפני ועידת הסנאט שעסקה באפקט החממה, או מפסגת ריו והקמת אמנת האקלים של האום ב-1992, או מפרוטוקול קיוטו של 1997, או מנקודות מפתח אחרות. מה שברור לנו זה שעברו עלינו 20 שנה, ושהתקופה הקריטית, חלון ההזדמנויות אם תרצו, שבין ההכחשה שקדמה לבין סימני הייאוש שאנחנו רואים כל הזמן, חלון ההזדמנויות הזה הוא עדיין כאן. הוא לא נסגר לגמרי, אבל 20 השנים האחרונות לא היו 20 טובות למאבק על עתיד האטמוספירה. ואם משהו קרה, אז זה רק החמרה במצבה של האטמוספירה. למרות הדיבורים אנחנו עדיין בעלייה שנתית של כמות הפליטה הגלובלית. שיעור העלייה קטן, אבל המגמה טרם התהפכה, וזה מדהים. כולנו מבינים שצריכים להוריד את כמות ה-CO2 שנפלטת, אבל היא ממשיכה לעלות. קופנהגן 2009 הייתה כמובן נקודת זנית בתשומת הלב העולמית לבעיה, ואולי גם לאפשרות של פתרון. הייתה התגייסות רחבה של ראשי מדינות, היה נשיא אמריקאי טרי, היו הצהרות כוונות חשובות מאוד בזמן הוועידה, כולל של הנשיא פרס. אבל הסיום, כזכור, היה מאוד מאכזב, הוא הסתיים בעצם באיזושהי הצהרה חסרת שיניים לחלוטין, ואחר כך איזשהו הליך
שנראה בזמנו כמעט מגוחך, של דיווח וולונטרי של מדינות במשך החודשים שאחרי קופנהגן, מה הן היו מוכנות לעשות לטובת צמצום פליטת ה-CO2. זה גם הקונטקסט שבו ההצהרה של הנשיא פרס מתוך הוועידה, שישראל מתכוונת, לא מתחייבת, אבל מתכוונת להגיע לשנת 2020 עם business as usual מינוס 20% צריכה להתאפס. וזה גם הקונטקסט של הקמת ועדת שני, מנכ״ל האוצר לזמנו, ולצורך הקמת כתיבת התוכנית הלאומית להפחתת גזי חממה. קופנהגן זה חלק אחד של הקונטקסט, החלק השני, הניסיון העקבי של ממשלות ישראל, לקעקע עד כמה שאפשר את התלות של ישראל בנפט, זה משהו שהיה תמריץ למדיניות, להקמת הוועדה, ההחלטה שהיא תהיה בראשות פקיד בכל כך בכיר כמו מנכ״ל משרד האוצר, וזה כמובן גם מהתקופה שלפני פריצת הגז לחיינו. אז אנחנו, זו הייתה תקופה, במובן הזה תקופה טובה גם מבחינת המדיניות בישראל, תקופת הקמת הוועדה, כולל הצהרת הכוונות על זה שיעמוד לרשות המדינה, יעמוד תקציב במהלך השנים של מעל מיליארד שקלים לצורך ההפחתה הזאת. 2.2, גם על הנתונים האלה יש פרשנויות, אבל הרבה כסף עמד לעמוד לטובת הפרויקט הזה. נעשתה גם עבודה חשובה, והעבודה הזאת נעשתה כעבודת מטה לקראת פריסה של תוכנית כזאת. ולמעשה אחת הסיבות שהגינו את הכנס הזה היה כי רצינו לציין מלות בראשונה, לא בתאריך של היום, אבל כשחשבנו עליו לראשונה בסוף 2013, חשבנו שאנחנו רוצים לציין את שלוש השנים להקמת הוועדה הזאת ולבחון את מה היא עשתה, מה היא לא עשתה. אני חושב שהפאנל שיבוא מיד אחרי דבריי יעשה את זה בצורה יסודית יותר, ואני שמח גם שאנחנו מקדישים שעה שלמה רק עם שני דוברים, כדי להסתכל באמת על ההיסטוריה, על עלייתה ונפילתה של ועדת שני. ואני לא מתכוון לנפילה במובן של דטרמיניסטי וסופי, אני חושב שנעשתה עבודה טובה והיא עוד תשמש אותנו, למרות החלטות הממשלה האחרונות ששמות את זה נמוך בסדר עדיפויות. עכשיו, במקביל לזנית של קופנהגן ולמשמעויות שקרו גם בנושא מדינות בארץ שהזכרתי, אז הכישלון של ועידת קופנהגן, והעובדה שמפת הדרכים של בלי מ-2007 הגיעה בעצם למבוי סתום בקופנהגן, הולידה תקופה של סטגנציה. התקווה להסכם גלובלי כובל ירדה, והיא נמצאת היום בשפל. מי שרוצה אינדיקציה לדבר הזה, שישים לב רק לדבר אחד, ויבין את כל התמונה. התדירות שבה מכחישי האקלים, ותאגידי הפחמן שמממנים אותם, מעלים על הדרך ידיעות, מעלים או מנסים לעלות על סדר היום ידיעות תקשורתיות סנסציוניות שמנסות לקעקע את אמינות המדע של שינוי אקלים. לא ראינו דבר כזה בשנתיים האחרונות. זה מפני שאין שום סיכוי להסדל גלובלי כובל. שני הדברים עובדים ביחד. שתהיה על האופק הצעה רצינית ומעשית, אנחנו נשמע עוד פעמים מכחישי האקלים, ונצטרך לדעתנו תהיה מוסחת לעוד כמה חודשים על כל מיני שטויות כמו מיילים עבודים בסרברים מפוברקים ברוסיה ודברים אחרים. אבל עכשיו יש רגיעה מפני שאין סכנה במרכאות כפולות של הסכם כובל. בארץ הדבר הזה כאמור התבטא בזה שוועדת שני הלכה בדרך כל בשר פוליטי, והמודעות לחשיבותה והביטוי הכספי טבע בסדרי עדיפויות אחרים, ובמידה מסוימת גם בזרם הגז. ברכה לכלכלת ישראל, ברכה סביבתית לישראל, אבל אחת מהמחירים שלה זה שהנושא של ועדת שני הפך להיות, נתפס פתאום פחות דחוף. זה כמובן לא התמונה שרצינו לראות, היא מדהיגה את מי שחושב ברצינות על אקלים ועל הקשר שבינו לבין עתידנו ועתיד הדורות הבאים, והיא בעצם משאירה בלב, במרכז העשייה בתחום האקלים, קהילה אחת שממשיכה להיות נושאת הדגל. אולי היא מרגישה היום קצת יותר מבודדת ממה שהיא הרגישה לפני 4 ו-5 שנים, אבל זה קהילת המחקר, המחקר האקדמי והמחקר המדעי בכלל.
השבוע יצא לאור הדוח של קבוצת העבודה השנייה של הדוח החמישי של ה-IPCC. אחת לחמש שנים יוצאים דוחות כאלה של ה-IPCC, ה-Intergovernmental Panel on Climate Change, כשכמו שאתם יודעים זה מאמץ קבוצתי של תת צוותים גדולים מאוד של מדענים. הם לא עוסקים במחקר בסיסי, אלא הם עוסקים בעיקר בסקירה ותמצות של כל מה שנכתב בתחומים המדעיים הרלוונטיים במהלך התקופה שמאז הדוח הקודם. ודוחות ה-IPCC, אני חושב, ממשיכים להיות מגדלור אמיתי. הם דוגמה טובה להראות איך הגבולות של המדע והידע ממשיכים להתרחב ולא יכולים להיות מדוכאים גם בסיטואציה שבה הנחישות הפוליטית הולכת ונחלשת ומתרפלת. זאת אומרת, מה שתיארנו מאז קופנהגן בעולם ובארץ קורה, אבל אחד המקומות היחידים שבהם הידיים לא רפות והעבודה ממשיכה להתנהל זה העולם האקדמי והמחקר המדעי. ניכרים דברי אמת, והקהילה המדעית יודעת מה היא עושה, ויודעת למה היא מרכזת כל כך הרבה משאבים ואנרגיות בדבר שהוא הוגדר כבר בסוף המאה ה-20 כאתגר מספר אחד של האנושות והציוויליזציה במאה ה-21. לכן הפעילות הזאת ממשיכה באופן אינרנטי, הסקרנות לרצון ולידע והכלים הטכנולוגיים שהולכים והם משתכללים עושים את העבודה. ומי שעוקב אחרי הדוחות של ה-IPCC רואה שמה שהתחיל כסדרה של אמירות טנטטיביות, מאוססות, על תופעה שאולי קיימת, ועל תשומת לב שאולי צריכה להינתן, ועל כך שהתופעה היא אולי אנתרופוגנית, ועל כך שמדיניות יכולה לעשות שינוי. זה אם תרצו השינוי בטון ובאווירה של מהדוח הראשון עד הדוח הרביעי, הופכים בשנים האחרונות, בדוח הרביעי ובעיקר החמישי שיוצא עכשיו לאט לאט, לאמירה נחרצת, עקבית מאוד וברורה, על כך שהציוויליזציה האנושית בסכנה, לא פחות מזה. ועל כך שמה שצריך לעשות זה לא לחכות לוודאות על תיאוריות מתחרות ועל זה שהם לשינוי אקלים אנתרופוגני, אלא מה שצריך לעשות עכשיו זה מאמץ גלובלי, אינטנסיבי מאוד, מתואם מאוד, של שינוי מדיניות. ואני חושב שזהו הקונטקסט שבתוכו גם הכנס שלנו מתנהל. העובדה שעם כל הדברים הפחות טובים שקרו בשנים האחרונות, אי אפשר להפסיק לחשוב על הדבר הזה ואי אפשר להפסיק להגות מדיניות שתוכל להביא אותנו למקום טוב יותר, גם ברמה הלאומית וכמובן ברמה הגלובלית. אני רוצה להראות לכם אולי איור אחד או שניים מתוך הדוח שיצא השבוע. זה מפה גלובלית שכמותה אתם מכירים היטב. תסתכלו רק בשני הגרפים למטה, שתי הציורים למטה, שני התרחישים של RC2.6, התרחיש היותר מתון, מצד שמאל, התמונה של כדור הארץ בפינה השמאלית התחתונה, וה-RCP8.5 שמדבר על עליות טמפרטורה הרבה הרבה יותר חזקות. הכתמים הכתומים והסגולים מייצגים עליות של 6 ו-8 מעלות בטמפרטורה הממוצעת של אזורים מסוימים. זה תזכורת אחת מהעתיד. התרשים הזה הוא תרשים שאני מוצא אותו כמשהו שיכול לעזור לנו. תחשבו על הלב הזה של התרשים הזה כמקום שבו נמצא הסיכון, כההצטלבות של 3 אליפטות. אליפטה של exposure, חשיפה, אליפטה של סיכון ואליפטה של פגיעות. בכל אליפסה, נניח שהאליפסה היא מפה של העולם או אפילו טבלה שמסודרת לפי רנקינג, לפי עוצמה מ-1 עד 180 של מדינות העולם, המדינה רוצה להיות כמה שיותר רחוק מהמרכז בתוך האליפסה. מי שנמצא בהצטלבות של המקומות הגבוהים בתוך טבלת הרנקינג הזאת, נמצא במצב הכי פחות טוב. אז ברמה הזאת מדובר כאן בתרשים שהוא עוסק בעיקר בצדק ובאי שוויון. כי אותם מדינות או אוכלוסיות, אני תכף אגיד על זה מילה, שמוצאות עצמם בתוך התחום הלבן הזה של ריסק, הם אלה שמסתכלות על תוך המאה ה-21 במידה הרבה ביותר של דאגה.
עכשיו תחשבו על זה שכל אחת משלושת האליפסות האלה זה בלון מלא אוויר שאפשר לפחוס אותו או למתוח אותו. אפשר להגדיל אותו לצדדים או אפשר לדחוף אותו יותר לאמצע. אם אנחנו היינו אומרים שהכוחות שעובדים על שלושת הבלונים האלה מגיעים מבחוץ והם דוחפים אותם לאמצע, אז אנחנו נבין שהאזור הלבן יתרחב והאזורים הצבעוניים יהיו יותר קטנים. בשני הצדדים של התרשים הזאת יש גם שני חיצים שמאיימים לדחוף את התרשים האמצעי ואת האליפסות האלה ליותר לכיוון האמצע, זאת אומרת להגביר את הסיכון. מצד אחד אנחנו רואים את מה שמכונה כאן את ה-socio-economic processes, שמדובר כאן גם על pathways, זאת אומרת עקומות צמיחה עתידיות ותסריטים של צמיחה כלכלית והמחירים הסביבתיים שלהם. מתחתם adaptation and mitigation action, זה דבר שיכול להקטין מעט את הלחצים האלה, וגוורננס למטה זה מה שיכול לקבוע איזה סוגים של adaptation ומיטיגיישן אקשנס יהיו לנו וגם איזה סוגים של socio-economic pathways יהיו לנו. בצד השני יש לנו את המערכת הטבעית שמורכבת ב-natural variability, זאת אומרת יש לה את המרכיבים שלה בריבוע העליון, ולמטה anthropogenic climate change שלכבודו התכנסנו כאן היום. ואני מאוד שמח ומאוד גאה ומאוד אסיר תודה לקרן רוזה לוקסמבורג שבאמצעות התקציבים שלהם למחקר שהגיעו גם לבית ספר פורטר וגם לאגודה הישראלית לצדק סביבתי, אנחנו יכולים לתרום את חלקנו בתחום מאוד חשוב ומתחדש של מחשבה מדעית על הפערים בין קבוצות אפילו בתוך מדינות. ובפאנל השלישי שלנו הבוקר שבו יציגו תמר נויגרטן וגיא מילמן ורועי לוי, הדבר הזה אני חושב יבוא לידי ביטוי מיוחד, אז אני מאוד מאוד שמח על הפאנל הזה. דבר שני שגם בבית ספר פורטר וגם באגודה הישראלית לצדק סביבתי עושים, והוא תרומה מאוד מאוד חשובה, זה שתשומת הלב היא הולכת יותר לאחריות להיווצרות הבעיה, ולא רק לתחום הקלאסי של מחקר של צדק סביבתי שעסק תמיד בחשיפה לרעות. צדק סביבתי, מאז שהוא עלה על במת המחקר במשפטים, בסוציולוגיה, במקומות אחרים, בעיקר עסק בחשיפה הדיפרנציאלית של קבוצות אוכלוסייה שונות למפגעים סביבתיים. זאת אומרת, העניים נפגעים ראשונים מזיהום וכן הלאה, או קבוצות אתניות וכדומה. זה נכון כמובן, וזה תחום מאוד מאוד חשוב של צדק סביבתי, אבל כאן, ובמחקרים שתראו היום, אנחנו הופכים או משנים את כיוון הזרקור, ואומרים בואו נסתכל, וזה לא הרבה אנשים עושים בשנים במחקר של צדק סביבתי, לא רק על מי סובלים, שזה דבר מאוד חשוב, אלא גם מי גרמו או ממשיכים לגרום לבעיה. ובנושא של האקלים, המידע קיים, והשאלות לא תמיד נשאלו, ואני שמח מאוד שאנחנו חלק משאלת השאלות האלה. אז אני מקווה שיהיה לנו כולנו יום מוצלח ומעניין, ושנמשיך לתרום את חלקנו לידע על התחום החשוב הזה והגורלי לעתידנו. תודה רבה.